זה עוד בוקר בדרום העיר. בחוץ, רק ערבים, זונות ונרקומנים. אין שום סיבה לצאת. רק היא שונה. רק היא אחרת. מישל פררה. מישל שלי. יום חמישי, 17/6. 9:10. מישל מתארגנת לעבודה. רגע. היא שינתה משהו בשיער. אולי מתחילה עבודה חדשה. כל כך יפה. פסיכולוג פעם שאל אותי מה הטראומה שלי. אמרתי לו שילך להזדיין. שיט. חלב. חמודי מאחר. לא מתאים לו. תשע ו13. מישל מסיימת להתארגן לעבודה. מקבלת שיחת טלפון. היא נראית מוטרדת. מי זה? הבאתי לך את החלב. מה אתה רוצה? אתה לא רוצה שאני אקח לך את הזבל? תשע ו17. עדיין מוטרדת. עושה. צא עכשיו. דלת מנעול. צא. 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 מאוחר מדי. איזה אפס אתה. כנס מהר פנימה. פז'ו 405, לבנה. הנהג הביא לחמודי בהעדפה, היה בתוך בטח כסף. מישל נחטפה. חמודי, מי זה הבחור שלקח את מישל? שוב? האומנית. תמרה. מי זה הבחור? לא מכיר אותו. חמודי, אל תשקר לי. לאן הוא לקח אותה? אנא ערף נסעה. בחייאת יא בן אדם. יש לי הרבה עבודה. תעזוב אותך, בסדר? חמודי! חמודי! פז'ו 405, לבנה. חמודי... ראיתם אולי במקרה ברחוב שלכם מכונית פז'ו 140 לא 140 לבנה. החבר'ה של חמודי.
חמודי! מה עכשיו? חמודי, נצטרך סוכר. תגיד לי, מה יש לך היום, יא זלמה? אתה לא רגוע, תקשיב לי טוב, אם אתה צריך, יש לי דוד שמסדר אנשים, מסדר אותך יופי יופי. תביא סוכר. לא יודע כמה כדורים כבר לקחתי, אבל חמודי הולך לשלם על זה. תקשיב לי ותקשיבו לי טוב, חמודי. יש לך בדיוק שנייה להגיד לי איפה לי שפר ומי זה הבן זונה הזה שתקח אותה באוטו שלו. תעזוב אותי גם מג'נון! חמודי, אני סופר עד 2. 1. מי אתה חושב שאני? מי? תקשיב, אתה הולך לתת לך את זבל, תשדך לך את הראש. איפה היא? מי זה הבן זונה הזה באוטו? לא מכיר אותו! חמודי, אני לא צוחק איתך. אני אגיד לך איפה היא! חטפנו אותה ועכשיו אונסים אותה יד מסתיים בתחת. פתאום בחוץ, וכל הפתוח הזה סוגר עליי. מישל. כל כך יפה. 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 כל כך יפה.